וזה מביא אותי לסוגיה הגדולה של יוהם זיכרון תרועו, רבים תמאים. איך עזר ביטלו מצווה, מצווה דיורייסה, ולא רק מצווה דיורייסה, אלא הסגולה החשובה ביותר בשור שישו ענות לשפזיהם בידיהם, ותויקם הקודש ברוך הוא עולה מכסי הדין ויושב מכסי הרחמים. ראשון את הזין אומרים חזל, אומר הקודש ברוך הוא לישראל, תיק אלפון בשפש הליל, ואני אזכור לכם אלו של יצוג בן אברום, ומעל אני עליכם, כאילו עקדתם את עצמכם. סגולה עצומה גדולה, שאי אפשר לעלות על הדעת גדולה ממנה בחזל, ביטלו את מצווה שויפו, משום יחיד שעלול פתאום הוא נזכר בערב ראשון, הוא לא יודע איך לתקוע, הוא ילך אצל חוכם, ואם ילך, כמעט ואין לנו רשוס הרב דיורייסה, וזה חישב לעסס מצווה, פטור מחטוס, זה שויגג, אין ספק שיש בזה פנימיס, יש בסוידס התוירו. הרי חזר רצו ללמוד מיום זיכרון תרועה, ובירושלמי מזה נשאר. כותב האור שמח במשך חוכמה, רבי שמחה, איך ויתרו על הקדס יצחוק בשביל גזירה? אומר המשך חכמו, כאשר אנחנו מבטרים על דקי השויפו משום כדי לקיים מצס חכמים, זה הגוף הקדה רוחנית מופלגת, ומויה לרץ יסיסורו כמו שמרצה זכון השויפו. דברים עצומים אבל תמוהים במקצת. כן, אחרי שחכמים גזרו, יש בזה עקדה רוחנית מופלגת. אבל למה גזרו? למה גזרו? וכי לא עדיף עקדה אמיתית, שקודש ברוך הוא יזכור עקדה סיסוק, מאשר עקדה שאנחנו מבטרים, עקדה רוחנית. אני רוצה להוסיף טעם ותאבן. טעם ותאבן. אז למה חכמים עשו? קודם כל חכמים מצאו טעם, מצאו טעם לחשוש שמי יבר ילד על אדם בסבישתרם, מה שכתוב בגמור בסופו של דבר זה הטעם. אבל כשחכמים באו לשקול את הדברים, אנחנו עושים את כי יש שויפה, האם מפסידים את הסגולה של הקדס יצחוק? לא. ולמה לא? יש שני עניינים בתקי יש שויפה. מלכוס, על מנה שתמלכוני עליכם, היום הרס אוירה. וכל התפילות של ראשון זה מלכוס. ושויף הבא, תמלכוני עליכם, ואז יעלה זכרונכם לפון אל התויבו. ובמה? בשויפו. טעם אחד זה מלכוס. ומעשרת הטעמים של רבינו סדיגון, הטעם הראשון ברשימה, ממליכים את הקדוש ברוך הוא. ואז אנחנו חושבים גם על עצמנו, ורצים לזכות בכפורה. על מנה שיהיה לזכרונכם לפוני. זה הסדר השני. קודם תמלכוני, אחר כך יהיה לזכרונכם. הקדס יצחק. ואנחנו קודם כל רוצים להמליך את הקדש בו, לפני שאנחנו דואגים לעצמי. משך חוכמה במקום אחר, כותב דברים ידועים ודברים נפלאים. משך חוכמה, גם בפרשת שמואל, כותב, הקדוש ברוך הוא מעלל אותנו ואנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא. בתפילין שלנו כתוב שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. ובשבס דף סמך ג' אמרו חזל, לא שבס, ברוכס דף עמד א' אמרו חזל, תפילין של הקדוש ברוך הוא מה כתוב בהם? מי קם חיסור גויכת בארץ. במלחמת מדיון הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, נקוים נקמס בני ישראל מעיס המדיונים. כאשר משה רבנו מדבר על העם, הוא אומר, לא סייס נקמס השם במדיון. קודש ברוך הוא דואג לנקמתנו, ואנחנו נוקמים את נקמס השם. אז אנחנו דואגים קודם כל למלכוס. אין ביטוי גדול למלכוס של הקודש ברוך הוא כאשר אנחנו מקיימים את מצוותיו. מי שאוהב את המלך, מקיים את החוקים של המלך. יתרה מזו, אמרתי הרבה פעמים, מי שאוהב את המלך אוהב את הבנים שלו, את הילדים שלו, את שריו ויועציו. כאשר אדם אומר אני נאמן למלך אבל אני אלחם
בשרים שלו, ביועצים שלו, בילדים שלו. זאת נאמנות מזויפת ושיקרות. אוהב את המלך, שומר את חוקי המלוכה. אוהב את המלך, מכבד את השרים שלו, את היועצים שלו. ולכן כאשר אנחנו מבטרים על תקיע שם, על הסגולה שלנו, על הסגולה שאמור להביא לנו סליחה וכפורה, כדי להמליך את הקודש ברוך הוא, זה מסירות נפש, זה אהבה ששם, זה נאמנות למלך. ואנחנו אומרים, אנחנו נקיים את החוק, גם אם נצטרך להפסיד על ידי כך. אנחנו מכבדים את חכמי ישראל שהקודש ברוך הוא רוצה שנכבד אותם, ועושיסו כל אשר ירוחו, לא יסוסו מכל אשר יגידו לכו. אנחנו מוכיחים נאמנות מוחלטת למלך כאשר אנחנו מכבדים את השרים שלו, את המשפחה שלו, את הגדולים שלו, שהוא רוצה שנכבד ושנשמע בכולם. אנחנו מקדימים את המלכוס לזכרוינס, וכך אנחנו זוכרים שהקודש ברוך הוא כן יעלה את זכרוננו לפון הבריטויבו בלי עד כי ישב, כי המלכנו את הקודש ברוך הוא. וזה מתחיל, הסגולה מתחילה, קודם תמלכון ילכם, ואחר כך יאללה זכרוינכם לפון הבריטויבו. ולכן אנחנו לא מפסידים דבר. חסידים אומרים משם הצדק מברדיצ'וב במשנה בראשון הכתוב, יום טוב של ראשון שחל לי יויז בשבס, יום טוב, אמר הברדיצ'וב, כשראשון חל לי יויז בשבס, זה יום טוב. כי כאשר אנחנו תקים בשויפו, מי יודע, אנחנו לא יודעים את הסוידס, יש סוידס רמים ונשגבים של הרשש של הריבת כי יש שויפו, מי יודע. עם התקיע שבי שלנו, עם כל הניסיון, עם זמוי. אבל בשבס המקים אומרים חזר חישו ולעסס מצווה, ונענס ולא יעשו, אמר לו עולה וכוסף, כאילו עשו, אמר הצדק מבדיצ'וב, הקודש, הקודש ברוך הוא תוקיע בשבילנו, והוא יודע את כל הכבוריס. התקיע של הקודש ברוך הוא אין טוב מהם, ואנחנו מעדיפים שהוא יתקע בעבורנו, מאשר שאנחנו נתקע בעצמנו. ולכן, יום טוב, זה יום טוב כאשר ראשון החייס בשבס, ובכך צריך להתחזק. אנחנו לא יוצאים נפסדים בבאומה. ירוצוין שיעלה זכרוננו לפון ויסבור שמו לטויבו, בראש השון הבו עלינו לטויבו, כאשר יום טוב של ראשון החייס בשבס, הקודש ברוך הוא יזכור לנו כנס יצחק, ויגזור עלינו גזירס טויבו, סרטי השנה הזו, שנה של נחס ושמחה ואושר, ושפע לבני ישראל, בר יסגופה ונהור המעליה, ומי ייתן כאשר אנחנו לא תוקעים בשויפו, אבל הקודש ברוך הוא יתקע בשויפה גודל אחר עושינו, וסונס לקבע את סגולי עושינו, ונזכה לשמוע כל שויפה של משיח צדקנו, במהרו ויומנו.